ערב שבת, שלום ומבורך, שבת חול המועד סוכות, אחים ואחיות יקרים, אנחנו נמצאים בימים חול המועד, הוא גם חול וגם מועד, זה קדושת החול המעולה למעלה, זה לא חול לגמרי וזה לא מועד לגמרי, זה באמצע, יש מלא מלאכות שאסור לעשות, והגמרא אומרת במסכת פסחים, כל המחלל את המועדות כאילו עובד עבודה זרה, למה? מאיפה לומדים? כתוב בפסוק, את חג המצות תשמור, סמוך אליו כתוב, ואלוהים מסכה לא תעשה לך. לכן אדם צריך להתלבש יפה בכל המועד, להסתדר, לכבד אותו במאכל, במשקה, ביום יום, כל יום בכל המועד, אדם צריך לדעת שיוכל וישתה וישמח, זה דבר גדול מאוד מאוד, יביא בשר, יביא יין, וזה מעלה גדולה, אם אדם אוכל פת, אז יכול לברך לשם בסוגה, וזה ערך גדול. אני לא אוכל פת, אני אוכל צלחת של קוסקוס, 162 גרם קוסקוס, או 162 גרם של מקרוני, מטריות, אוכל עם זה בשר, נהנה, אכל 162 גרם, יכול לברך לשם בסוכה. וזה מעלה גדולה. גם שבת, חול המועד, בפרט זה קדושה כפולה, גם שבת, גם חול המועד של החג. ושם האדם יהיה שמח בסוכה, וישיר שירי שבת ושירי מועד. וידע לעצמו שזו מעלה גדולה ועצומה. להיות מסתופף בסוכה ביום שבת קודש, זה דאבל. זה גם שבת וגם חול המועד. זה מעלה גדולה מאוד מאוד. אז ודאי שהאדם ינצל את הדבר הזה, יש מה שנשמע, נקרא שמו סוכה, מצווה הגדולה והנעלה הזאת. ישיר וישמח ויודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותו לשבת בציל הדממנותה ולהיות, לשבת, תראו לעצמכם, לשבת לידה. ליד הגדולים הללו, ליד שבעה ושפיזין, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. זה פילה פלאות, כל אחד צריך להיות שמח מאוד. לכן ננצל את זה, על ידי זה, שבעת הרועים, שבעת ושפיזין הקדושים הללו, התפללו עלינו. על כל כלל ישראל, חיים טובים ושלום, שהכל יתהפך עלינו, ועל כל ישראל לטובה ולברכה. חג, שבת שלום וחג שמח לכולם, חזקו ונמצאו.